ערב טוב לכולם, מי שעוד לא ישב שיתפוס מקום, אנחנו נתחיל. אז ערב טוב, ברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרה על התורה והקוראן. היום יש לנו שני דוברים, מהם אנחנו נשמע את ההשלכות התיאולוגיות למות משה ולמותו של מוחמד. אני אציג את שני הדוברים עכשיו ואנחנו ניתן להם את רשות הדיבור. ראשון הדוברים פרופסור אבינועם רוזנק, זאת הזדמנות גם לאחל לאבינועם רוזנק מזל טוב על הפרופסורה שקיבל לפני שבועות מספר. פרופסור רוזנק מרצה בחוגים למחשבת ישראל וחינוך יהודי שבבית ספר לחינוך על שם סיימון פוקס באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא עמית מחקר במכון ון ליר בירושלים ועמית שותף בפרויקט שיח שלום. אבינועם כתב 5 ספרים וערך 8 ספרים שיצאו לאור. עמיתו הקאדי דוקטור איאד זחאלקה הוא מנהל בתי הדין השרעיים בישראל והקאדי של בית הדין השרעי לערעורים. הוא מרצה באוניברסיטת תל אביב ובאוניברסיטת בר אילן. דוקטור זחאלקה הוא בעל תואר הדוקטורט מהאוניברסיטה העברית בירושלים במחקר על הלכות המיעוטים המוסלמים והשלכותיה על המוסלמים בישראל. תואר שני במדיניות ציבורית מהאוניברסיטה העברית בנושא בתי הדין השרעיים בין העשייה השיפוטית והזהות הדתית, ותואר ראשון במשפטים מאוניברסיטת תל אביב. דוקטור זחאלקה הוציא לאור 5 ספרים, 2 על ידי ההוצאה לאור של לשכת עורכי הדין בישראל, המדריך במשפט השרעי והספר בתי הדין השרעיים בין השיפוט לזהות. כמו כן הוציא לאור את הספר שריעה בעידן המודרני בהוצאת רסלינג, את הספר שריעה in modern era על ידי ההוצאה לאור של אוניברסיטת קיימברידג', ואת הספר אסלאם ושריעה בישראל על ידי מרכז דיין באוניברסיטת תל אביב. בנוסף פרסם מאמרים רבים בשפות האנגלית, העברית והערבית. אז פרופסור רוזנק, דוקטור זחאלקה, הבמה שלכם. טוב, ערב טוב, תודה רבה על הברכות, על ההצגות וכו'. קודם כל אני ממש שמח על המפגש ועל השיחה שהייתה לנו לפני המפגש הזה, ובכלל על החברות. ולנו היה מאוד מרתק לשוחח אחד עם השני במשרדך, והחלטנו פשוט לשחזר את השיחה הזאת פה. ומה שאנחנו נעשה זה שאנחנו רוצים לדבר על המוות ועל המפגש סביב המוות בין משה למוחמד. ואני אגיד כמה משפטים על הסיפור הזה של המוות. למה מוות? כי זה בעצם דבר שלא... למה לדבר על המוות? ואז משם אני רוצה שנלמד משהו ביחד בקצרה, ואז חברי יחליף אותי, ומשם נתחיל לשוחח סביב הסוגיות שיעלו מסביב לדברים הללו. אז קודם כל לגבי המוות. המוות באופן אישי מאוד מעניין אותי. הוא מעניין אותי, אפשר להגיד בצורה, אם הייתי מסכם את הדבר הזה, אז אני מסכם את זה בציטוט הראשון שיש לכם בדפים שלכם. בספר המפורסם של ארנסט בקר, The Denial of Death, שהוא היה אחד הספרים החשובים בתחום הזה באמצע המאה ה-20. ושם הוא אומר את הדבר הבא: הרעיון של המוות, החרדה ממנו, רודפת באופן חסר תקדים את המין האנושי. חרדת המוות היא המניע המרכזי של הפעילות האנושית.
פעילות שעיקרה בניסיון בהימנעות מסופניות של המוות, מסופיות של המוות, להתגבר עליה על ידי הכחשה את היעד האחרון של האדם. כן? במילים אחרות, האדם מבין שבאיזושהי צורה הוא עתיד למות, והחרדה מהמוות הבלתי נתפס הופך להיות לאובססיה שממנה ודרכה הוא מעצב את תרבותו. כאשר התרבות המעוצבת היא במובן מסוים שיחה טראומטית סביב הניסיון להתגבר על עובדת המוות, שקשה לראות אותה חומקת מאיתנו. עכשיו הדבר הזה מרתק אותי, כי בעצם ההבנה של מה הם חיים קשורה ליכולת שלנו להבין כיצד אנחנו מתמודדים עם מותנו, וההבנה של התרבות שבתוכה אנחנו חיים, כולל הדתות שבתוכם אנחנו חיים, קשורה לשיח של מהו המוות מבחינת כל אחת מתפיסות העולם שבתוכם אנחנו חיים. אפלטון, כפי שאנחנו יודעים, או סוקרטס, כאשר ניסו להציל אותו לפני שהרגו אותו באתונה, נעלב. הוא נעלב מהרעיון שאנשים שעוסקים בפילוסופיה, תלמידיו, לא הבינו שאין לו לאדם גאולה טובה יותר מאשר רגע מותו, שבו הוא יוכל להשתחרר מהגוף ויוכל לדבוק בדברים שאותם הוא חיפש כל חייו, שזו החוכמה והאמת. אמת שאי אפשר להשיג כל עוד אנו כבולים בתוך הגוף. ולכן, במובן עמוק, המוות זה השחרור אל החיים שהם חיי הרוח, שעומדים מאחורי המוות של הגוף. פרנץ רוזנצוויג, בספר הידוע שלו, כוכב הגאולה, פותח את הספר בדיוק בצורה ההפוכה, ובו הוא מתאר את כל הפרויקט הפילוסופי, כפרויקט שעסוק רק בדבר אחד, חרדת מוות שמחבצת את האדם מלגעת בחיים, וויתור על החיים מתוך מחשבה שכבר עדיף להכין במובן מסוים את המוות שעתיד לתפוס אותנו בסוף הדרך, ולהפשיט את החיים, לברוח מההוויה, לא להעיז לגעת בדברים עצמם. זה האקזיסטנציאליזם שפרנץ רוזנצוויג מנסה לטבוע בספר כוכב הגאולה. אם אתה רוצה להתמודד עם החיים ולגעת בהם, אתה צריך לגעת בחרדת המוות שלך. עכשיו כמובן שיש גם עמדות הפוכות, ופרופסור שי לוי שנמצא איתנו כתב על זה הרבה. אפשר גם לדבר על המוות בהקשרים אחרים. מושג, ממה אנחנו באמת מפחדים? האם אנחנו מפחדים מהמוות או אנחנו מפחדים מזה שלא ייתנו לנו למות? ובהקשרים המודרניים שלנו אנחנו לפעמים יותר מפחדים מזה שלא ייתנו לנו למות מאשר שמפחדים מהמוות. טוב, ובכל זאת אנחנו לא נמצאים במאה ה-21. אני רוצה להביא לכם שני טקסטים שמתעדים את מותו של משה, או יותר נכון את החרדה של משה מהמחשבה שהוא עתיד למות, והדרך שלו להתמודד עם הדבר הזה. שני הטקסטים קצת שונים, אבל הרעיון הוא אחד. משה לא יהיה מוכן, אבל אולי נתחיל כך, לפני כן. למה האדם לא מוכן למות? או מדוע הוא חושב את המוות כמשהו שלא יכול להיות שיגע בו? ושוב, אני מדבר איתכם על החשיבה הקלאסית. חתול יכול למות, כלב יכול למות, נמלים מתות, פרחים מתים. אבל יצור פסיכופיזי, שיש לו את היכולת לגעת במטאפיזי, שיכול לגעת באלוהות האינסופית,
שמגיע לשמיים, איך הוא יגמור את חייו בתוך קבר של ד' אמות. ומשה רבינו, התמונה הזאת של מישהו שנגע בשמיים, היא התמונה של משה רבינו, שבשום פנים ואופן לא מוכן שהמוות ייכנס אליו, ולא רק זה שהוא לא מוכן שהמוות ייכנס אליו, יש לו את הכוח למנוע את המוות. וזה גם כן דבר שאני חושב חלק מהשיחה שעתידה, הדת היהודית, או חלק מהדת היהודית, למשל הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, סבר שמי שיודע את הסוד לא ימות. ויש סוד, אפשר לא למות. רבי עקיבא רצה למות. זאת אומרת, הוא חיכה למוות בהקשר הזה, אבל הטיעון הוא, וזה קשור לשם השם, היודע את הסוד לא מת. והמוות, זה לא רק קשור לשם השם, המוות הוא בעצם תוצאה של החטא. במילים אחרות, סוג של, יש חטא קדמון של תפיסת האדם את עצמו בתוך העולם, וההשתחררות מהחטא הקדמון, שזה החטא של הנרקסיסיזם או של האגוצנטריות וחוסר ההבנה של המכלול, היא גורמת למוות. מי שאחז גם בעמדה הזאת היה הרב קוק. במילים אחרות, יש דרך להיחלץ מזה. עכשיו אני רוצה לתת לכם את הדוגמה הזאת בתוך המדרש, ואני נמצא איתכם במקור מספר 3. באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא לגבריאל, בסדר, אלוהים שולח שליחים להרוג את משה. גבריאל, צא והווה נשמתו של משה. אמר לפניו גבריאל, ריבונו של עולם, מישהו שקול כנגד 60 ריבו, איך אני יכול לראות במותו? יש אנשים שגדולים עליי. ואחר כך אמר למיכאל, אני דילגתי כדי שאנחנו נוכל להספיק משהו, צא והווה נשמתו של משה. אמר לפניו מיכאל, אמר לפניו ריבונו של עולם, אני הייתי לו רב והוא היה לי לתלמיד, ולא יכול אני לראות במותו. אז הקדוש ברוך הוא עובר לשלישי, ואחר כך אמר לסמאל הרשע, שהוא יהיה אחראי על המוות. צא והווה נשמה של משה. מיד לבש כעס סמאל, וחגר חרבו ונתעטף אכזריות, והלך לקראתו של משה. כיוון שראה אותו שהוא יושב וכותב שם המפורש, וזוהר מראהו דומה לשמש, והוא דומה למלאך השם צבאות, היה מתיירא סמאל מן משה. יש לכם פה כבר רמז ראשון שהעיסוק בשם השם בעצם לא מאפשר את הנגיעה של מלאך המוות. את הרעיון הזה אנחנו מוצאים אחר כך גם אצל הארי למשל. כן? הארי נגזר עליו מוות בצפת במאה ה-16, ויש סיפור שלם על כך שמלאך המוות לא יוכל להגיע אל החצר של התלמידים כל עוד הם עוסקים בתורה. רק מריבה פנימית של האנשים בינם לבין עצמם גרמה בסופו של דבר לירידת עמוד האש מתוך החצר וכניסה של מלאך המוות לתוך החצר. יש אפשרות למנוע את הדבר הזה. אמר, ודאי שאין המלאכים יכולים ליטול נשמתו של משה. וטרם שהראה סמאל את עצמו למשה, היה משה יודע שבא סמאל. וכיוון שראה סמאל את משה, אחזתו רעדה וחי כילודה, ולא מצא פתחון פה לדבר עם משה. אמר לו, ליטול נשמתך באתי. אמר לו, מי שיגרך? מי שיגר אותך? אמר לו, מי שברא את כל הבריות. אמר לו, אין אתה נוטל את נשמתי. אמר לו, כל באי העולם נשמתם מסורים לידי. כך סמאל אומר. אמר לו, יש בי כוח מכל באי עולם. אמר לו, מה כוחך? שואל סמאל. אמר לו, משה, אני בן עמרם, שיצאתי ממעי אמי מהול, ולא נצרכתי למועלני, וביום שנולדתי מצאתי פתחון פה. זאת אומרת, ידעתי לדבר, והלכתי ברגליי, ודיברתי עם אבי ואמי,
ואפילו חלב לא ינקתי. וכשהייתי בן 3 חודשים התנבאתי, ואמרתי שעתיד אני לקבל תורה מתוך להבי אש. וכשהייתי מהלך בחוץ נכנסתי לפלטרין של מלך, ונטלתי כתר מעל ראשו. וכשהייתי בן 80 שנה עשיתי אותות ומופתים במצרים, והוצאתי 90 ריבו לעיני כל מצרים, וקראתי את הים ל12 קרעים, והפכתי מי למתוק, והעליתי ודרכתי דרך בשמיים, והייתי תופס במלחמתם של מלאכים, וקיבלתי תורה של אש, ודרתי תחת כיסא אש, וסוכתי תחת עמוד אש, ודיברתי עמו פנים בפנים, וניצחתי בפמליה של מעלה, וגיליתי רזיהם לבני אדם, וקיבלתי תורה מימינו של הקדוש ברוך הוא, ולימדתי אותה לישראל, ועשיתי מלחמה עם סיחון ועם אוג, 2 גיבורי עובדי כוכבים שבשעת המבול לא הגיע מים לקרסוליהן מפני גובהן, והעמדתי חמה ולבנה ברום עולם, והכיתים במטה שבידי והרגתים. מי יש בבאי עולם שיוכל לעשות כן? לך רשע מכאן, אין לך כן אלא לך ברח מפניי, איני נותן נשמתי לך. למשל, למה הדבר דומה? פרופסור שיבואו לקחת אותו ויגיד, ואני כתבתי כך וכתבתי כך. ואפילו פרס ישראל יש לי. והטענה פה, כן. לא, יש זמן. והטענה פה, אני גדול מדי כדי למות. מוות ראוי לאנשים אחרים. אז לא. עכשיו, פה נכנס המדרש השני. והמדרש השני נוגע ללב. מאוד נוגע ללב. ואני מדבר על מדרש 4. אגב, הרמז, עניו מכל אדם, זה בסוף המדרש הזה שהקראתי לכם, שבו הקדוש ברוך הוא בסוף מגיע, ואני נמצא בשורה אחת לפני האחרונה. ואז הקדוש ברוך הוא מגיע ואומר, טוב, אני אהרוג אותך. עזוב סמאל. ואומר לו, משה, בבקשה ממך, אל תמסירני ביד מלאך המוות. כן, בניגוד למלאך המוות ששם הוא נלחם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תגיד לי, מה הבעיה? אז הוא אומר לו, אני לא רוצה למות איתו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, יצתה בת קול ואמרה לו, אל תתיירא, אני בעצמי מטפל בך, ובקבורתך. פה משה רבינו מקבל. הוא לא מקבל את זה במדרש הבא. במדרש הבא, שזה המדרש היפה ביותר שאני מכיר על הדבר הזה, ואין לנו זמן ללמוד אותו, אבל אני רוצה שניגע בו. במדרש הזה גם כן, הקדוש ברוך הוא לא יכול לקחת את משה. הוא בא אליו, ומשה אומר לו, אני לא הולך. ואז אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, מה יש לך? מה אתה יותר מאחרים? תסתכלו איתי. כיוון שהגיע לו קיצו, אתם רואים איפה אני נמצא? פסקה שנייה במקור 4. כיוון שהגיע לו קיצו של משה רבינו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, הן קרבו ימיך למות. אמר לו משה, ריבונו של עולם, לשווא דשו רגלי ערפל? לשווא רצתי לפני בניך כסוס שיהיה רימה ותולעה? תגיד, אתה לא מתבייש? אני הגעתי למקום הכי גבוה, איש לא הגיע לגבהים הללו, אי אפשר למצוא לי סידור אחר? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כבר כנסתי מיטה על האדם הראשון. כאילו מה? גם האדם הראשון מת. אומר לו משה, האדם הראשון ימות, שמצווה קלה ציווית לו ועבר עליה, ואני לא אמות. ועכשיו הוא נותן רשימה. אברהם, לא, גם אברהם לא בסדר. יצחק, גם הוא לא בסדר. יעקב, גם הוא לא בסדר, וכו' וכו'. עכשיו, מה שמעניין זה שכשהוא מגיע ליעקב, הוא אומר לו, בעצם אין לו מה לומר נגד יעקב. והוא אומר, אבל אני עליתי למעלה ונגעתי בכיסא הכבוד. ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, אל תוסף. לא רוצה לדבר איתך. תסתום את הפה. וכך משה רבינו הולך ומתווכח עם הקדוש ברוך הוא על חוסר רצונו להיכנס למצב של מיטה.
ואני אגיד את זה במילים, בגלל שאני לא רוצה להאריך, כי אני רוצה לשמוע את חברי פה. זה מגיע לרגע שבו הקדוש ברוך הוא, משה רבינו אומר, תגיד לי, מה יש לך? למה אתה לא יכול לסגור איתי דיל? ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, דור דור ודורשיו, דור דור ומנהיגיו, זה הזמן של יהושע. אי אפשר להישאר באוניברסיטה, צריכים לפרוש. צריכים לפרוש. אז משה אומר לו, ככה, אין בעיה. אני מוכן לאבד את מעמדי, ובלבד שלא תהרוג אותי. הקדוש ברוך הוא בפעם הראשונה מגיב. הוא אומר לו, ככה, אין בעיה. קיבלת. אסור לך ללמד. ואז משה רבינו עומד לצידו של יהושע, התלמידים באים אליו, אסור לו לענות, והם מקבלים הוראה לשאול רק את יהושע. ואז מגיע הרגע הקשה מכולם. הם שואלים את משה, והוא לא יודע מה לענות להם. הוא שכח את התורה. הוא פתאום נמצא מול תלמידים, והוא איבד את היכולת לענות. ואז בפעם הראשונה הוא אומר, וזה נמצא אצלכם, כן. כן. באותה שעה אמר משה רבינו, זה ממש בשורה האחרונה של המדרש הזה. באותה שעה אמר משה, ריבונו של עולם, עד עכשיו ביקשתי חיים, עכשיו הרי נפשי מסורה בידיך. במילים אחרות, המדרש הזה מספר לנו סיפור, מה זה חיים ומה זה מוות. חוסר היכולת לעמוד מול התלמידים שלך, או לעשות את הדבר שהוא המשמעותי בחייך, גרוע ממוות. אבל אחד הדברים החזקים פה, זה שמשה, יש לו את היכולת, או את האתוס, שהוא יכול למנוע את המוות. מה אתה אומר? ערב טוב, תודה דפנה על ההקדמה, תודה ונועם על דברי החכמים. בדיוק ההפך ממה ששמענו קורה אצל הנביא מוחמד, וזה נובע מאמונה שונה במהות החיים. לפי האמונה המוסלמית, החיים, יש 3 קבוצות או 3 תקופות של חיים. התקופה הראשונה היא התקופה שלפני הבריאה, שיש נשמות של האנשים שנמצאים בעולם שהוא לא עולם הזה, ואלוהים מכנס את כל הנשמות ושואל אותם, אני הוא ריבונכם? וכולם אומרים כן, אנחנו מאשרים שאתה האלוהים שלנו, אתה הריבון שלנו, אתה הבורא שלנו, ומעידים על עצמם שהאלוהים הוא הריבון. והחיים האלה נמצאים מאז הבריאה ועד ליום הלידה של כל אחד מאיתנו. וביום הלידה מסתיימת התקופה הראשונה של החיים. ומתחילה תקופה השנייה של החיים. שזה החיים על האדמה. החיים האלה שאנחנו חיים אותם. שגם הם פרק זמן מסוים שנקבע מראש מועד תחילתו ומועד סיומו. כלומר, כל אדם אשר נולד ידוע הוא מתי ייוולד וידוע מתי הוא מסיים את חייו ועובר
השלב השלישי. לכן, אל לו לאדם בצער אם הוא מת, ואל לו לשמוח אם הוא חי, כי חייו ומותו דברים שנקבעו מראש, ויבוא הזמן המדויק שיסתיימו ויעבור לשלב השלישי. השלב השלישי זה החיים הסופיים, הנצחיים, שיהיו אחרי יום הדין. אחרי שכל אחד יבוא על חשבונו, על מעשיו, אם הוא עשה טוב, אם הוא האמין באלוהים, ועשה טוב בחיים האלה, יקבל את שכרו וילך לגן עדן, ואם הוא לא האמין באלוהים ולא עשה טוב בחיים האלה, ילך לגיהנום. את התפיסה הדתית הזאת אנחנו רואים בסיפור מותו של הנביא מוחמד. הנביא מוחמד קיבל סימנים למותו, כפי שאתם רואים בדף שלפניכם. זה היה בקטע הראשון, זה היה בעלייה לרגל בחג' האחרון של הנביא. בחג' האחרון של הנביא יורד עליו הפסוק, היום סיימתי לכונן לכם את דתכם ושלמתי את חסדי עליכם ושבע הרצון אני כאסלאם היה לכם לדת. זה הפסוק שקיבל הנביא, וכשהנביא הקריא את הפסוק למוסלמים, בכה ידידו, חברו הקרוב ביותר, אבו בכר. אבו בכר הוא ראשון הגברים המאמינים בנביא, הוא זה שהתלווה אליו במסע ההגירה שלו ממכה למדינה, והוא שהיה נותן את כל רכושו, את כל נפשו, את כל הונו למען הדת ולמען הנביא, והוא גם בסוף חתנו של הנביא, שהנביא התחתן עם ביתו עיישה. וגם אבו בכר הוא האדם אשר ביקש הנביא שיחליף אותו בסוף ימיו בהובלת התפילה של המוסלמים במסגד. ואז הסימן השני מגיע כאשר יורד הפסוק האחרון בקוראן. והפסוק אומר, השמרו לכם מפני יום אשר בו תחזרו אל אלוהים. אז ישולם לכם לכל נפש כפי פועלה והם לא יקופחו. כלומר, עוד פעם, אבו בכר מבין שהנה זה הסוף, זה כבר סוף החיים של הנביא, ולכן גם הנביא מבין את זה, והנביא מבקש ללכת לבקר, לעמוד על קברי השהידים, החללים שנפלו במערכת אוחד. מערכת אוחד זו מערכה טרגית שבה נפלו סחאבים רבים, חברים רבים של הנביא, והייתה תבוסה אחרי הניצחון של המערכה שלפניה בדר, והנביא הלך לבקר אותם, ובביקור שלו אצל השהידים של אוחד הוא אמר להם, שלום עליכם חללי אוחד, אתם הקודמים ואנחנו בעזרת האלוהים בעקבותיכם באים, ואני בעזרת האלוהים בא בעקבותיכם. כלומר, הנה הוא כבר אומר, אני כבר סוף ימיי מתקרב, ואני זה שבא אחריכם, ולכן ימיי קרבים ונגמרים. ואז הסיפור מתחיל להתקדם בשלושת הימים האחרונים של חיי הנביא. בשלושת הימים האחרונים מתחיל גם הציבור להרגיש בחולשתו של הנביא, ולהבין שקורה משהו עם הנביא, ולכן הוא נופל למשכב בביתה של עיישה, ומשם שהוא צמוד למסגד, וכשאנשים מתאספים במסגד לראות מה קורה עם הנביא, ומתחיל לעלות כולם, אז הנביא מבקש לצאת אליהם ולדבר אליהם, והוא מדבר אליהם ואומר להם דברים שגם הם מעידים שסוף ימיו קרבים. הוא אומר לכם, הנביא אומר להם, אין אל לבד אללה,
למוות יש פעימות, לא סליחה, כלומר הוא מתחיל להגיד שהמוות הוא לא דבר קל, המוות הוא דבר קשה, המוות הוא דבר שמכביד על האדם, ולכן האדם צריך להתכונן לשעה הזאת, שעה שיוצאת בנפשו. ובדבריו האחרונים הנביא אומר, כשהוא עולה לבמה של המסגד לדבר עם האנשים, הנביא אמר, שנייה אחת, אני פשוט בלי משקף, כן, ואז הוא אומר, לא, זה בסדר, הוי האנשים, המועד שלכם עם מי אינו בחיים האלה. כלומר, יש חיים אחרי החיים האלה, ואנחנו פה בתקופה קצרה של כמה שנים שנפגשים, ובתום השנים האלה שנקבעו מראש, אנחנו ניפגש אז שם בגן העדן, בחיים הנצחיים. המועד שלכם הוא לא החיים האלה, המועד שלכם איתי בגן עדן. אלא בעולם הבא. אותו הנני רואה ממקומי זה, כלומר הוא כבר רואה את העולם, את המקום ששם ייפגש הנביא עם המאמינים, שזה מעיין של מים שנובעים, ששם אנשים שותים את המשתה ומקבלים את חיי הנצח. ואז הוא אומר, הוי האנשים, איני חושש עליכם מפאת העוני, אם כי תתחרו על טובות החיים האלה, כפי שהתחרו קודמיכם, ותכלה אתכם, החיים האלה יכלו אתכם, כפי שכילו את קודמיכם. הוי האנשים, תשמרו על התפילה, לאחר מכן אמר הנביא, הוי האנשים, תקפידו על יראת אלוהים בנשים. הדבר האחרון שמצווה האלוהים את המאמינים המוסלמים, זה לשמור על הנשים. סתוסו בניסאי חיירן, תשמור על כבודם של נשים, תשמור על טובתם של נשים, לא לפגוע בנשים, לא לפגוע בטובתן של הנשים. זה מסר שהמוסלמים מקבלים, זה אחד הדברים האחרונים שהוא אומר. תקפידו על יראת אלוהים בנשים, וצוואתי לכם לשמור את טובת הנשים. זאת הצוואה שלו. ואמר, הוי האנשים, יש עבד אשר נתן לו אלוהים לבחור בין החיים האלה לבין מה שיש אצל האלוהים. מי זה העבד הזה? הנביא מוחמד. אלוהים נתן לו לבחור בין להמשיך לחיות לבין לעבור לעולם הבא אצל האלוהים. זה בניגוד למה ששמענו בשיח שהיה, שדבר עליו אבינועם. והוא בחר, והעבד הזה בחר במה? בחר את אשר אצל האלוהים. אבו בכר, שהוא אדם, כפי שאמרתי, הכי קרוב לנביא, הוא הבין שמדובר בנביא, והוא התכוון לעצמו, והוא התחיל לבכות, ואנשים לא הבינו מה פתאום מישהו קוטע את הנביא בדבריו, ומתפרץ לתוך דבריו, ומתחיל לבכות, וגם אבו בכר אומר לנביא, אנו פודים אותך באבותינו, באמהותינו, בילדינו, בכספנו, בהכל. והנביא אומר, אנשים מתרגזים, למה אבו בכר לא נותן לנביא להשלים את לדבר? אז הנביא אומר להם, כולכם קיבלתם גמול על מעשיכם, לבד מאבו בכר, שאני לא הצלחתי, לא יכולתי לגמול לו על מעשיו, רק אלוהים יגמול לו על מעשיו. אני מביא את אבו בכר בכוונה כדי שתראו גם מה אבו בכר אחר כך עושה אחרי מות הנביא. ואז הנביא, אחרי שאמר את הדברים האלה, התפלל לשלום המוסלמים, שהאלוהים ישמור עליהם, יביא להם ניצחון, לחזק אותם, לתמוך בהם, ואחרון מילותיו היה, הוי אנשים, תקראו שלום ממני לכל מי שהולך בדרכי עד יום הדין. הנביא ניסה לביתו, ואליו נכנסה ביתו פאטמה. היא בכתה, מכיוון שהיא נכנסה אליו, היא כל הזמן הייתה מגיעה אליו, והוא היה קם, מנשק אותה בין עיניה. זו צורה שהוא היה מקבל את ביתו פאטמה, שהייתה מאוד קרובה לליבו. ואז
ביום הזה הוא לא צריך לקום, והיא בכתה. אתה כל הזמן קם אליי ואתה לא קם אליי, קורה משהו נורא. ואז הנביא קורא להתקרב אליו, והיא מתקרבת, והוא לוחש לה באוזנה, והיא מתחילה לבכות. ואז הוא קורא לה עוד פעם, והוא שוב לוחש לה באוזנה, והיא צוחקת. ואז אחרי שהנביא נפטר, שאלו אותה, מה אמר לך שהצחיק אותך, שבכית, ומה אמר לך שצחק? אז היא אמרה שהנביא אמר לי שאני הולך למות הלילה. ואמרו לה, אבל למה צחקת אחר כך? כי היא אמרה שהנביא אמר שאני הראשונה ממשפחתו שהתלווה אליו בעולם הבא. ולכן, כלומר, המוות איננו מפחיד. המוות איננו דבר שאמור לפגוע באדם, בנפש של האדם, בנשמה של האדם. כי הנפש והנשמה תמשיך לחיות בעולם אחר, בצורה אחרת. ולכן הנביא והפאטמה שמחים שהם הולכים להיפגש אחרי המעבר הזה מהחיים האלה אל החיים ההם. ואז עיישה סיפרה כי הנביא לאחר מכן היה מרים את ידיו כלפי השמיים. התחיל להרים ידיו כלפי השמיים ואומר, החבר העליון, החבר העליון. ואז המסורת אומרת, מה זאת אומרת החבר העליון, החבר העליון שהנביא היה אומר ועיישה שמעה אותו אומר את זה? אז המסורת אומרת שמגיע אליו המלאך גבריאל. המלאך גבריאל זה השליח האלוהים אל הנביא מוחמד, זה שהוריד אליו את הקוראן, זה שהיה איתו בעלייה השמיימה, זה שהיה הנאמן על השליחות של הנביא. ומגיע אליו ואומר לנביא שמלאך המוות ליד בפתח ביתך, והוא מבקש רשות ממך להיכנס אליך. ואז הנביא אומר לו, שיכנס בבקשה. ואז מגיע מלאך המוות ואומר לו שלום לנביא, ואני רוצה לקרוא לכם את השיח בין מלאך המוות לנביא מוחמד, ואומר, זה נכנס אליו המלאך גבריאל והודיע לו כי מלאך המוות ממתין בכניסה לביתו והוא מבקש רשות להיכנס אליו. מלאך המוות לא ביקש רשות מאף אחד. מאף אדם לא מבקש רשות. הוא נכנס בלי רשות, אבל מהנביאים כן הוא ביקש רשות. ואז הנביא אמר למלאך גבריאל, הרשה לו למלאך המוות להיכנס אליי. מלאך המוות נכנס אל הנביא וקרא לו בשלום ואמר, שלח אותי אליך האלוהים, בכדי שתבחר. השליחות היא שהנביא יבחר. בין החיים תמשיך לחיות, לבין להיות אצל האלוהים. כלומר, אתה צריך לבחור. אם אתה בוחר בחיים, תקבל. אם אתה בוחר בנקודה שנקבעה למוות שלך, למות ולעבור אצל האלוהים, תגיד. ומה בוחר הנביא? ואז הנביא אומר, החבר העליון, החבר העליון. זה מה שעיישה שמעה ממנו. כמו שאמרתי לפני. החבר העליון, החבר העליון. כלומר, מלאך המוות נתן לו לבחור והוא בחר במוות. הנביא בחר במוות. מלאך המוות עמד ליד ראשו של הנביא ואמר, הוי הנשמה הטובה של הנביא. כבר דיבר אל הנשמה של הנביא. מוחמד עליו השלום. צאי אל נחת האלוהים. כלומר, צאי אל המקום שבו יש הנחת של האלוהים, הרצון של האלוהים. וגן עדן, ואל גן עדן, ואל אלוהים מרוצה מהנביא ולא כועס. ואז הנביא נפטר, ועיישה מבחינה שהוא גופו כבר כבד, וידיו נפלו, והיא מתחילה עוברת לאנשים שבמסגד שהם צמודים לבית שלה, ואומרת, הנביא מת. עכשיו, איך הגיבו הסחאבה של הנביא? אני הבאתי 3 דוגמאות של 3 אנשים חשובים מאוד בהיסטוריה המוסלמית. האחד הוא עלי. עלי זה הבן דוד של הנביא,
זה הצעיר ביותר שהאמין בנביא, ומי שפדת עצמו בנביא, ומי שאחר כך התחתן עם ביתו של הנביא, עם פאטמה. וגם אדם רב סגולות ורב מעלה. הוא נופל מהלם הידיעה, לא מצליח להחזיק את עצמו. השני זה עות'מאן. עות'מאן זה היה אחד הסחאבה הבכירים ביותר. גם הוא התחתן עם 2 מבנותיו של הנביא, אחת אחרי השנייה. התחתן עם הראשונה, נפטרה, והתחתן עם השנייה. ואדם נדיב מאוד, אדם בעל סגולות מאוד נעלות. עות'מאן היה חליפה השלישי, אבו בכר ראשון, עומר שני, עות'מאן שלישי ועלי רביעי. זה 4 הסחאבה של הנביא. מה? סחאבה זה חברים של הנביא. אז עלי, אנחנו הלכנו מהסוף, מהרביעי אל השני, אל השלישי, אל הרביעי, אל הראשון. אז הרביעי עלי, אמרתי, נפל מהלם הידיעה. השלישי עות'מאן, שאמרתי מי הוא, התחיל להכות כף בכף, לא יודע מה לעשות. השני, שזה עומר היה אדם מאוד חזק, מאוד מאמין ומאוד רציני, וגם בעל ידע רב בדת ובקוראן. ונשא את החרב שלו ואמר, אני אהרוג את זה שיגיד שמוחמד נפטר. אני אהרוג אותו. מוחמד לא נפטר. מוחמד הלך לפגוש את אלוהיו, כמו שמשה הלך לפגוש את אלוהיו. כלומר, זה לא מוות, זה צורה אחרת של מפגש עם האלוהים. זה השני. הראשון, החליפה הראשון, אבו בכר, הוא היה האדם הכי רציונלי. הוא הלך אל הנביא, נשק אותו, ואמר לו, אתה טוב בחייך, אתה טוב במותך. ויצא אל אנשים, ואמר להם, מי שעובד את מוחמד, מוחמד נפטר. ומי שעובד את האלוהים, האלוהים חי ולא ימות. ולכן פה מתגשמת עוד פעם האמונה. האמונה שכל אדם ימות. וכל אדם תגיע שעתו. ושעתו שנקבעה מראש ולא יזיז אותה דבר. וכשהוא מת, הוא מסיים פרק. ועובר לפרק הבא, ולכן לא נורא. המעבר כולנו בסוף נעבור לפרק האחרון. וניפגש מתישהו שם. לכן הבחירה של הנביא במוות היא לא מתוך אהבה למוות, אלא מתוך הבנה שתוך אמונה, שזאת שעתו שתמו ימיו, ולכן הוא צריך לעבור לפרק אחר בחיים. טוב, אני רוצה בכל זאת לחדד קצת את הדברים, כי סיימת בגשר בין העולם שלי לעולם שלך, אבל בכל זאת אני רוצה להחזיר את זה חזרה, כי יש מתח, יש פה מתח. אני רוצה לעמוד על המתח, והוא מתח שיש לו השלכות מעניינות. פרופסור אפרים אלימלך אורבך כבר העיר על כך שבמקרא אין עולם הבא. ושכל הרעיון הזה של העולם הבא מגיע בשלבים מאוחרים, אחרי שהתרבות היהודית נחשפת לעולמות שהם חוץ מקראיים. חז"ל מאמצים רעיון של עולם הבא, בין היתר, אומר אורבך, כחלק מבעיית שכר ועונש. זאת אומרת, איך זה יכול להיות שאדם הולך לשלח קן ציפור בהוראת אביו, זאת אומרת, הוא עושה מצוות כיבוד אב ואם, והוא עולה לעץ ונופל ומת. זאת אומרת, היה אריכות ימיו של זה. 2 מצוות שעליהם נאמר והארכת ימים.
ואז חז"ל נותנים את הפתרון, זה לא בעולם הזה, זה בעולם הבא, וכולי וכולי. זאת אומרת, כל הסיפור הזה של העולם הבא הוא סוג של איזשהו פתרון תיאולוגי נוכח קריסת הרעיון של שכר ועונש. טוב, אבל מעבר לדבר הזה, שהעולם הבא לא טבעי לספרות המקראית בכלל, וגם בעצם לא טבעי לספרות ההלכתית, זה מה שאני רוצה לומר. מעבר לדבר הזה יש עוד משהו, זאת אומרת, ברגע שיש את העולם הבא, ואתה מבין מה משמעותו של העולם הבא, כמו שסוקרטס הבין, כמו שאפלטון הבין, כמו שכל התרבות היוונית הבינה, אתה מבין שהחיים בעולם הזה זה לא משהו. ובעצם הדבר האמיתי זה שפגעי הגוף שבתוכם אנחנו נמצאים, יש להם מזור, אנחנו יכולים להשתחרר מהם בסופו של דבר על ידי חוויית המוות. וכשאתה נמצא מול כף המאזניים, אם לחיות או למות, עדיף למות, בגלל שהמוות הוא בעצם החיים הנצחיים, וזה לשבת ליד, תחת כנפיו של הקדוש ברוך הוא, שזה החבר העליון. אין טוב מאשר המוות. עכשיו, באופן מאוד בולט, עכשיו, זה לא שחז"ל לא הושפעו מזה, הושפעו. יש תפיסה דואליסטית של רוח וחומר בתוך העולם של חז"ל, יש רעיונות של העולם המטאפיזי בחז"ל, דברים שאנחנו לא מכירים בתוך העולם המקראי. ויש גם בתוך העולם של המחשבה היהודית אנשים שבוחרים במוות. כן? ושוחחנו על כך למשל שבסוף הזוהר יש את ההידרה שמתאר את הכינוס של החכמים, והחוויה האקסטטית שמסיימת את, איך נקרא לזה כמעט, הסעודה האחרונה, כן? של הלימוד התורה המשותף שלהם, זה שבחירי החברים מתים מיתת נשיקה. והמיטה הזאת נתפסת כמיטה אקסטטית. וזה אחד, ומי שכתב על זה מאמר ממש מופלא, זה פרופסור יהודה ליבס במאמר שלו, המשיח של הזוהר. אבל רוב מניין ורוב בניין של הספרות המחשבתית שקשורה לשיח ההלכתי, לא מקבלת את זה. והיא לא מקבלת את זה, ואני עכשיו לוקח את גדול הפילוסופים היהודים, שזה הרמב"ם בהקשר הזה, שיש אי נחת מהמוות, ומשה רבינו כאשר הוא עומד על נקרת הצור, ומבקש לראות את פניו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר, לא יראני האדם וחי. אדם שנמצא בתוך גבולות החומר, לא יכול לראות את האינסוף. תוכל לראות את אחוריי, זאת אומרת את המעשים, את מעשה בראשית, אבל לא תוכל לראות את מעשה מרכבה במובן העמוק עד הסוף. משה לא מתאבד. סוקרטס מתאבד. כי מי שיש לו את היכולת להגיע לראות את האינסוף, אין שום סיבה שהוא יישאר בתוך החומר. עכשיו, הדבר הזה נטוע עמוק בתוך הספרות החז"לית, וזה נמצא אצלכם במקור מספר 4. עכשיו, בעצם המאבק פה, לא, אני אגיד זה אחר כך. סליחה, לא 4, 5. אמר רבי יוחנן, מהי דכתיב עושה גדולות עד אין חקר, נפלאות עד אין מספר. ופה זה מדרש מאוד ידוע שמתאר את רגע לידת האדם. שזה בעצם שואל את השאלה, למה לחיות? למה לחיות? ואחד הדברים היפים אני חושב במדרש הזה, אני מאוד אוהב את המדרש הזה, שזה בעצם סוג של מחזה, שבו חז"ל מביאים בסופו של דבר את סוקרטס, ומנסים לאמת את הפילוסופיה של סוקרטס מול הפילוסופיה של חז"ל, והם נותנים לקדוש ברוך הוא לענות את מה שחז"ל חושבים על סוקרטס. וזה מתחיל כך. בשעה שבא אדם לשמש עם אשתו, רומז הקדוש ברוך הוא למלאך הממונה על ההיריון, ושמו לילה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, דע, שזו הלילה נוצר אדם מזרע פלוני, דע לך וישמר בזו הטיפה, ותול אותה בחפך, וזרע אותה בגורן לשסה חלקים וכו'. קיצור, מספרים לנו על זה שהולך להיות ילד, הולך להיות אדם. מיד נוטל בידו המלאך, הוא מביא לפני מי שאמר והיה עולם, את מה הוא נוטל? הוא נוטל את הטיפה. זאת אומרת, הוא נוטל את החומר. זה החומר. מיד בא לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, עשיתי ככל אשר ציוויתני. וטיפה זו, שזה החומר,
מה תהא נגזר עליה? זאת אומרת, יש גזרה, ובמובן הזה זה דומה. במובן הזה זה דומה, החיים הפיזיים הם דטרמיניסטיים. וזה לא משנה מה אנחנו נעשה עם חיינו. מיד הקדוש ברוך הוא גוזר על הטיפה מה יהיה בסופה, עם זכר, עם נקבה, עם חלש, עם גיבור, עם עני, עם עשיר, עם קצר, עם ארוך, עם מכוער או עם נאה, עם עבה או דק, עם בזוי או גס, וכן גוזר על כל קורותיו. במילים אחרות, החיים מאוד מאוד לא מעניינים. הדבר היחיד שמעניין, אומרים חז"ל, זה הנקודה שבגללה שווה לחיות. אבל אם צדיק, אם רשע, לא. במילים אחרות, הדבר היחיד שנתון בידיו של אדם ושמחריג את עצמו מהדטרמיניזם זה האתיקה. אדם בעולם יכול להכריע הכרעות מוסריות. עכשיו, הסיפור הזה שאדם יכול להכריע הכרעות מוסריות הוא דבר קריטי. רק בעולם הזה אדם יכול להכריע הכרעות מוסריות. ואז אחרי שהוא מקבל עליו את הדין, בא הדבר הבא. מיד רומז הקדוש ברוך הוא למלאך הממונה על הרוחות. אתם רואים איתי? ואומר לו, הבא לי רוח פלוני שהיא בגן עדן, ששמו פלוני ותארו כך וכך. ועכשיו יש מטאפיזיקה שלמה פה. שכל הרוחות שעתידים להיברות, כולן הן נבראות מיום שברא העולם עד שיכלה כל העולם, והם מזומנים בבני אדם, דכתיב מה שהיה כבר נקרא שמו. זה דברים שאנחנו לא מכירים בתוך המקרא. שיש עולם של רוחות שנמצאות באיזשהו מקום ולוקחים משם מהבנק הזה. אלה דברים שאנחנו מכירים בתוך הספרות שמחוץ למקרא. חז"ל מאמצים את הסיפור הזה. הם מאמצים את הסיפור הזה בגלל שהם קנו את הרעיון הדואליסטי. אבל הם לא מוכנים לקנות את המסקנות הפילוסופיות והאתיות של הרעיון הדואליסטי. והם ממחיזים את זה. הם פשוט עושים דינמיקה מהסיפור הזה. ואז הם מספרים את הסיפור הבא. מיד הולך המלאך ומביא את הרוח לפני הקדוש ברוך הוא. וכשהיא באה, ואני עכשיו קורא לה סוקרטס, מיד קורעת ומשתחווה לפני המלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. האמת היא שאני גם הייתי שואל, האם זה לא מוחמד? מה מוחמד היה אומר רגע לפני שהיו מכניסים אותו לעולם? אם המקום הטוב ביותר זה למעלה, למה להיכנס למטה? ואז אותה שעה אומר הקדוש ברוך הוא למלאך, סליחה, לרוח, היכנסי בטיפה זו שביד פלוני. פתח הרוח את פיו ואומר לפניו, ריבונו של עולם, די לי העולם שהייתי דר בו מיום שבראתני. למה רצונך להכניסני בטיפה זו סרוחה, שאני קדושה וטהורה ואני גזורה מגזירת כבודך? מוחמד לא היה עונה כך? יד, מה אתה אומר? לא, שאלה טובה, נכון? כן, אבל יש לי תשובה. בסדר, אבל שאלה טובה. ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, וזה טורף העניין. טורף העניין שהקדוש ברוך הוא, זה חז"ל, הם משיבים לסוקרטס, או הם משיבים לכל הדתות שרואות את המוות כדבר נאצל יותר מהחיים. מיד הקדוש ברוך הוא אומר לנשמה, עולם שאני מכניסך בו, יפה יהיה לך ממה שהיית דר בו. ובשעה שיצרתיך, לא יצרתיך אלא לטיפה זו. במילים אחרות, החיים שלנו קצרים. הם מתחילים פה, הם נגמרים פה, יש לפני כן חיים, יש אחרי כן חיים. אתם מפחדים מהמוות? תמשיכו לפחד. יש הרבה מה לפחד. כי החלק הטוב ביותר של החיים שלכם זה עכשיו. עכשיו אתם יכולים להיות אנשים אתיים. לפני כן אין אתיקה ואחרי זה אין אתיקה. אם אנחנו רוצים לברוח מחרדת המוות, אז הטקסט הזה מעצים את חרדת המוות. אם כי הוא גם אומר את הדבר הבא. זה לא, אין לך, בסוף ייקחו אותך. זה גורל. יום מותו של אדם גזור. אבל לא גזור מה הוא יעשה בחייו.
טוב, אני חושב שאתה, יש לי עוד טקסט לקרוא שאני רוצה לקרוא יחד איתכם, אבל זה נעשה אחר כך. אני אשיב לך לזה. אני רוצה להגיד לרגע למה שאבינועם אמר, לפי התפיסה התיאולוגיה המוסלמית, כשאישה הרה, כל עוד העובר בין 0 ימים עד 120 יום, הוא לא אדם. העובר אין לו, הוא לא קיבל את המעמד של אדם. הוא תאים שגדלים. לפי האמונה המוסלמית, ביום ה-120 יורדת אל העובר הנשמה. ולכן כשאנחנו מדברים בעניין של הפלות, אז אנחנו אומרים, אסור להפיל. הכלל הוא שאסור להפיל, אבל בין 0 עד 120 יום, אם יש סיבה רפואית, סכנה על העובר, על האם, אפשר להפיל, כי עוד אין בעובר הזה רוח האדם. אבל מהיום ה-120 עד הלידה, הוא בן אדם. ואם מפילים אותו, זה בעצם מעשה רצח. זה רצח. ולכן, גם אם יש כל הפגמים שבעולם, כל המורים שבעולם, אסור להפיל אחרי ה-120 יום, אלא אם יש סכנה ממשית על האם, כלומר צריך לבחור בין חיים ודאיים של האם לבין חיים צפויים של העובר, ותמיד חיים ודאיים עדיפים על פני חיים צפויים ולא ודאיים. זה דבר ראשון, הערה ראשונה. הערה שנייה, החיים קדושים. אלוהים ברא את החיים האלה לא לשווא, לא לחינם. לא ברא אותם כדי שנרצח את השני ונהרוג אותו כזה וזה גמרנו. אז אם ככה, היה טוב לנו, נעשה איזה פצצה אטומית, תהרוג את כל העולם וכולנו עוברים ליום הדין, גמרנו. לזה ברא אותנו אלוהים? לא. אלוהים ברא אותנו כדי לחיות את החיים האלה. כי אלה חיים שצריך לעשות הדבר, הייעוד העיקרי של החיים, זה קידוש השם. אלוהים ברא אותנו כדי לקדש את שמו. אבל אלוהים אומר גם בקוראן, ונפס ומה סוואה פאלהמה פוג'ורהה ותקווה. זאת אומרת שאלוהים ברא את הנפש ונתן לה לבחור בין טוב לבין רע. ולכן מי שבוחר בטוב מקבל את שכרו, ומי שבוחר ברע מקבל את עונשו. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם שפסוק 62 בסורה 2 של הקוראן אומרת במפורש, תפתעו אתם אולי שאתם לא מכירים את הקוראן, שאלוהים פונה אל האנשים, כל העולם, ואומר, אתם המאמינים. מי זה המאמינים? המוסלמים, היהודים, הנוצרים, הצאבעים. זה האנשים האלה. אתם, אני בחרתי, אתם, פונה אליכם רק אתם. אבל שמקיימים את התנאים האלה, המאמינים באלוהים אחד, וביום הדין, יום הדין זה היום שכל אחד באים כולם לחשבון, ועושים טוב בחיים האלה, על להם צער ועל להם לחשוש. כלומר, כל אחד מאיתנו שהוא מוסלמי, יהודי, נוצרי או צאבי, שמאמין באלוהים אחד, וביום הדין, ועושה טוב בחיים האלה, הוא יקבל את שכרו ביום הדין. אל לו לחשוש. לא יחשוש ממוות, לא יחשוש מעונש, לא יחשוש מכלום. עכשיו, זו הנקודה השנייה. הנקודה השלישית, שאם אלוהים
היה נותן לנו לבחור בין חיים ומוות, זו סוגיה שמרוקנת מתוכן את המשמעות של החיים וגם את המשמעות של המוות. אבל אלוהים קצב את החיים שלנו, כל אחד ואחד, בתקופה מסוימת שהיא תקופת המבחן. המבחן שלו מה יעשה בחיים האלה. כי לשם קידוש השם נבראנו, לא למשחק. ולכן חיים קדושים, ההזדמנות הזאת לחיות היא הזדמנות קדושה ביותר. והיעד השני של השריעה המוסלמית זה לשמור על החיים. היעד הראשון זה לעבוד את השם, היעד השני, כפי שאומר אל-שאטבי, זה לשמור על החיים. ולכן החיים קדושים. ומי שפוגע בחיים, הוא עושה פשע חמור ביותר. ואין כפרה עליו. אלא אם כמובן בתנאים של הכפרה שהם תנאים. אבל מי שעושה את זה, הוא עושה את הפשע החמור ביותר. ולכן הנביא מוחמד נשלח, ברא אותו אלוהים. העניין של הלידה של הנביא גם סיפור מאוד מרתק בפני עצמו. לא נספר אותו היום, כי זה לא עניין. אבל השליחות שלו היא שליחות שהיא קדושה ביותר, להעביר את דבר השם אל האנושות שכולה רחמים. ולכן לידתו של הנביא, חייו של הנביא, הם מאוד משמעותיים בחיים של האנושות, וגם מותו הוא משמעותי, כי במותו הוא מסמל לנו שהחיים האלה ייגמרו. גם אני, הבכיר ביותר בבני אדם, החשוב ביותר בבני אדם, גם אני מתי ביומי ולא נדחתה שעתי דקה. טוב, אנחנו נסיים עוד דקות ספורות. בכל זאת אני רוצה להתעקש. אני רוצה להתעקש כי אני רוצה לטעון שיש בתוך העולם היהודי, לא רק בתוך, אבל מתוך הדיאלוג שיש לנו עכשיו, יש אובססיה של חיים בתוך העולם היהודי, כשחז"ל, אותם חז"ל שהקראנו עכשיו, מספרים לנו שהאובססיה היא לא הגיונית. ובמובן הזה, פרופסור שי לוי כבר לא נמצא איתנו. איפה? לא, כי אני פשוט, בכתביו הוא צודק שאנחנו נמצאים בתקופה שאנשים מפחדים מזה שלא נותנים להם למות. ויש איזשהו מונופול של מישהו על החיים שלנו שלא נותנים לנו למות. אבל הטקסטים הללו והרפואה שאנחנו מכירים היום היא רפואה שלא מאפשרת לאנשים למות. חז"ל לא הכירו את הסיפור הזה. אם כי גם זה לא לגמרי, נכון? יש מדרש יפהפה, ואז אני חושב שזה המדרש היחיד שאומר את הדבר הזה, שמתאר את את מחלתו הקשה של רבי יהודה הנשיא, שסבל ממחלת מעיים קשה, וסבל סבל קשה, והמטפלת שלו, שרואה את התלמידים שלו מתפללים על מנת שהוא ימשיך לחיות, שלא יעזוב אותנו, והיא מבינה שהתלמידים הללו מחזיקים אותו בחיים, בגלל תפילותיהם. והיא מבינה, כי היא זו שמטפלת ברבי יהודה הנשיא, שהסבל גדול מדי. ואז היא לוקחת עציץ וזורקת אותו על הרצפה באותו מקום שבו התלמידים מתפללים, ולרגע הם נבהלים בגלל רעש השבירה, ומפסיקים לרגע להתפלל והוא מת. זה רגע נפלא שבו מתארים כיצד נוטלים מאנשים שיש להם את הכוח לעצור את המוות,
כדי לאפשר למוות להגיע על מנת לפתור את האדם מסבלו. אבל אני לא מכיר עוד טקסט כזה בתוך חז"ל. וזה טקסט מאוד מאוד מרכזי שכל הזמן עושים איתו משהו בגלל הדבר הזה. טוב? אוקיי. ובכל זאת, הסיפור בדרך כלל הוא הפוך. הסיפור בדרך כלל הוא הפוך. התשוקה העזה, אני נזכר עכשיו, הרב יוסף דוב סולובייצ'יק, כשהוא חלה. החרדה העמוקה שלו היה מהרגע שהוא לא יוכל יותר לקיים מצוות. כאשר המצוות זה החיים. אין חיים. הוא לא משתוקק למוות, הוא לא מחכה שזה ייגמר. הוא עסוק רק בשאלה איך ממשיכים את הדבר הזה. הדבקות במה שיש, כשהדבר שיש בהקשר הזה זה לכאורה דבר משמעותי. ועכשיו אני רוצה להראות לכם כיצד חז"ל, ובזה נסיים, ברשותכם, אלא אם כן, ברשותך. לא, זה בסדר? כן. ועכשיו אני רוצה פשוט להראות לכם איך חז"ל בעצמם, שהם הפילוסופים של הסיפור הזה, מבינים שהתשוקה למוות, התשוקה לחיים, בשלב מסוים היא לא הגיונית. אדם בעצם צריך למות. אבל מה לעשות? אנשים תאבי חיים. תסתכלו איתי במדרש שקראנו בפעם האחרונה ולא השלמנו אותו. ואני עכשיו נמצא ברגע הלידה. רגע הלידה ממש נמצא באמצע המדרש, כאשר כתוב באותה שעה מתחלפים עליו 7 עולמות. אתם רואים איתי? אני במספר 5, בעמוד האחרון, באמצע העמוד, באותה שעה מתחלפים עליו 7 עולמות. בסדר? טוב. הילד נולד. ועכשיו חז"ל יוצרים לנו תמונה טיפולוגית של דמויות שונות, תחנות שונות, שהאדם עובר בחייו. ואני לא מכיר תיאור כל כך סרקסטי של איך חז"ל מתארים חיים. עולם ראשון דומה למלך, זה התינוק שבא לאוויר העולם. שהכל שואלים בשלומו ומתאבין הכל לראותו ומחבקין ומנשקין אותו מפני שהוא בן שנה. בסדר? זה הילד הראשון. זה החיים. עולם שני דומה לחזיר. אני חושב שכל אחד מאיתנו מכיר את הרגע שבו צריכים להתחיל להחליף טיטולים, וזה מתחיל להיות בעייתי. עולם שני דומה לחזיר שהוא שוגש באשפות, וכך הוולד שוגש בצואה כשהוא בן 2. עולם שלישי דומה לגדי, שהוא מרקד לכאן ולכאן במראה טוב לפני אמו. כך התינוק מתענג לפני אביו ואמו, הוא מרקד לכאן ולכאן, הוא משחק והכל שמחים בו. עולם רביעי, זה כבר הגענו לעולם הסטודנטים. עולם רביעי דומה לסוס, שהוא מהלך בסטריות, ומתי? כשהגיע אל פרקו, כשהוא בן י"ח, כשם שהסוס רץ ומשתבח, כך הנער משתבח בבחור. זאת אומרת, הם חושבים שהם מלכי העולם. העתיד שייך להם. עולם חמישי דומה לחמור, שמניחים עליו עוקף. כך לבני אדם מניחים לו עוקפו עליו, נותנים לו אישה ומוליד בנים ובנות וחוזר והולך לכאן ולכאן ומביא מזון ומפרנס לבניו ומחלקל ונותנים עליו מסע והוא מאומס מן בנים ובנות. ומתי? כשהוא בן 40 שנה. ועכשיו תסתכלו איך הם מדברים בעצם על עצמם. מה קורה כשאדם מקבל אחריות על העולם? הוא הופך להיות אחראי על העולם. זאת אומרת, אני לא רוצה להיכנס באופן אישי, כי עכשיו התיאור לא יפה. עולם שישי דומה לכלב, שהוא חצוף לכאן ולכאן, ונוטל מזה, ונותן לזה, ואינו מתבייש. אתה חושב שהעולם שלך, יש לך כוח. ואז מגיעה הזקנה. עולם שביעי דומה לקוף, שנשתנה דמותו מכל הבריות, שואל על כל דבר ודבר. בקיצור, הבן אדם כבר לא יודע. ואוכל ושותה כמו נער, ומשחק כמו תינוק, וישוב לימי אלומיו בדעת, אבל לא בדבר אחר. זאת אומרת, אין לו את חיוניות החיים. הוא פשוט מדרדר. לא נשאר לו כלום.
ואפילו בניו ואנשי ביתו מלעיגין עליו ומקללין אותו ושונאים אותו. וכשהוא דובר שום דבר, כאשר הוא אומר משהו, אומרים לו הניחו לו, כי הוא נער וזקן. והוא דומה לקוף בכל ענייניו ובכל דבריו. ואפילו התינוקות מלעיגין עליו ומשחקין בו, ואפילו ציפור דרור ינערנו בשנתו. תיאור קשה. יש מישהו שלא רוצה למות? עכשיו תסתכלו מה שחז"ל עושים. מה? דקה לפני, אבל תראו מה חז"ל אומרים. זה אותו חז"ל שהנשמה אומר, למה לך להכניס אותי? הוא אומר, לא יצרתיך אלא לטיפה זו, והעולם שאני מכניסך בך אליו, טוב יהיה לך ממה שהיית בו. זה הופך להיות לאבית של תשוקת חיים וחרדת מוות. לסוף הגיע זמנו. מלאך המוות מגיע. עכשיו אני מחזיר אותך למוחמד. אתה מבין? מלאך המוות הגיע, מוחמד היה בשיא כוחו. פה הבן אדם כבר מחוק. ואומר לו, מלאך המוות, תכירני? עכשיו זה גם כן מעניין, הבן אדם לא יודע כבר כלום. אבל הוא זוכר בזיכרון ארוך. את זה הוא זוכר, כי את זה הוא פגש אותו במעי אמו. אומר לו, הן. ואומר לו, למה באת לי היום מכל שאר הימים? כאילו מה קרה? למה באת לקחת אותי? אתם זוכרים את הסיפורים עם משה רבינו. אז אומר לו מלאך המוות, כדי להוציאך מן העולם, כי הגיע זמנך להיפטר. כך נגזר עליך. מיד מתחיל בוכה. הוא משמיע קולו מסוף העולם ועד סופו. ואין הבריות מכירים ולא שומעים את קולו חוץ מן התרנגול בלבד. לא, זה דבר נורא. העולם מלא בחייה, קולות בכי של אנשים שמפחדים ממותם, ואנחנו לא שומעים. זה הסיפור שעומד מאחורי זה. כן, והתרנגול, אני חושב שזה קשור לברית החדשה. יש כאן, אם אתה שומע טוב את הטבע, הטבע רגיש. בני אדם לא רגישים. ואומר למלאך, לא כבר הוצאתני משני העולמות, והכנסתני בזה העולם. מה אתה עכשיו רוצה ממני? ואומר לו המלאך, והלא כבר אמרתי לך, שעל כוחך אתה נוצרת, ועל כוחך נולדת, ועל כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה עתיד ליתן דין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא. מה אתה מתלונן? עכשיו, זה באמת מדרש מאוד מאוד חזק, שמתאר תשוקת חיים, רק לא למות. טוב, נורא שמחתי מהמפגש בינינו. מה? רגע, שנייה, אנחנו כבר נפתח לשאלות. רק שנייה, קודם כל נורא שמחתי. אחר כך גם מצאתי את המשפחה שלי בתוך זה, לביתי קוראים עיישה. זה על שם הסבתא של אשתי. אז בכלל אנחנו ממש על אותו טקסט. ואני רוצה להודות לכם ולך, ודפנה כמובן, תסיים את הערב ותודה רבה. דפנה בבקשה. תודה רבה לדוקטור זחאלקה ולפרופסור רוזנק על הרצאה מרתקת. אנחנו נפתח לכמה שאלות, מי שרוצה שירים ידו. אני רק אקום לראות. בבקשה. שאלה קטנה לפרופסור רוזנק. יש משמעות מסוימת לביטוי יעקב אבינו לא מת? כן, כן. אולי נאסוף כמה שאלות? בבקשה, אדוני. מוחמד הקים את האסלאם או שבעקבתו קם האסלאם, אז איך כבר יש מסגדים בתקופת חייו? כי מוזכר פה שלקחו אותו למסגד. זה לא הוקם אחר כך? בבקשה, גברתי. היהדות
אנשים למות מהיהודים. ואני חושבת שיש לזה השלכות דוקטור זחאלקה, ציינת בסורה השנייה שהיהודים, הנוצרים וסהבים המנדויים יקבלו שכרם אם ילכו בדרך אלוהים. אבל בצורה הראשונה הקוראן מגדף ונוזף ביהודים והנוצרים הדלין ולמרדוב עליהם. איך אפשר ליישב בין שניהם? גם לי יש שאלה. יש עוד שאלות? אני גם... כן, בבקשה. אוקיי, שאלה אחרונה פה. שאלה אחת ששאלתי קודם, למה אתה חושב, לפי התפיסות שאתה תיארת, שרצח נחשב לפשע ולא למעשה חסד? זה דבר אחד. דבר שני, לפי מדרש מספר 5, אז צריך להיות שמספר האנשים בעולם יהיה קבוע. נכון? ניתן לכם. דוקטור זחאלקה, בבקשה. אני רוצה להגיד שהשאלות שלכם צפויות, את האמת להגיד לכם. אני צפיתי את זה וידעתי שזה מה שתשאלו. אני רוצה להגיד שהיחס של האסלאם לעמי הספר, לדתות המונותאיסטיות, היהדות והנצרות, היא לא כמו שאתם חושבים, כמו שאתם מבינים. יש סורה מספר 3, סורת משפחת עמרם, אלי עמרן, שהיא מרבה בדו-שיח הזה עם היהדות ועם הנצרות, יותר עם היהדות. ומוזכר שם שיש בה יהודים ויש בה נוצרים אנשים מאמינים שמתפללים ומאמינים באלוהים ועושים טוב, ויש גם במוסלמים יש מונפיקין, יש אנשים שהם מתחזים למוסלמים. אז לא כל מוסלמי הוא אדם מאמין באלוהים ועושה טוב, ולא כל יהודי הוא אדם שהולך בדרך של התעייה והתהייה וחוסר רצון השם. זה תלוי באדם. אם הוא מאמין באלוהים, אם הוא היה מוסלמי, יהודי, נוצרי, אין לו חשש, זה אלוהים מבטיח לו. זה לא פעם אחת, זה בשתי סורות הדבר הזה מופיע, לא בסורה אחת. ולכן העניין הזה הוא עניין של מעשים, של אמונה ומעשים. כי מה זה אמונה? אמונה זה מה שיש בלב ובא לידי ביטוי בעשייה. ולכן האדם המאמין באלוהים אחד, והיהדות ונצרות זה דתות מונותאיסטיות. אנחנו המוסלמים מכירים ביהדות, אנחנו מכירים שהיא דת של האלוהים, אנחנו מכירים בשליחות של הנביאים, ואנחנו יש העניין של התרה של מוסלם להתחתן עם יהודייה ולאכול באוכל היהודי, הוא לא בא כי מוסלמים רעבים ורוצים אוכל של יהודים, ולא כי הבנות היהודיות יותר יפות מהבנות המוסלמית, לא זה. זה בא מתוך כבוד והכרה בדת היהודית ובדת הנוצרית. ולכן העניין הזה של להציג שהאסלאם הוא נגד יהדות ונגד נצרות ומגדף, זה תיאור לא נכון, מוטעה באופן בסיסי ביותר.
זה דבר ראשון. הדבר השני שרציתי להגיד, שאסלאם זה לא דת שבאה עם הנביא מוחמד. אסלאם זה דת שבאה עם האדם הראשון שאלוהים ברא. אדם, שהוא האדם הראשון, הוא היה מוסלמי. אברהם, הוא היה מוסלמי. הנביאים כולם היו מוסלמים. מי זה מוסלמי? מוסלמי, אדם שמאמין באלוהים אחד. זה המוסלמי. ולכן בקוראן כתוב שהשליחות של הנביא מוחמד היא השלמה של השליחות של הנביאים שקדמו לו, והנביא מוחמד אומר, אני ממשיך את דתו של אברהם. ולכן הדת האסלאם היא דת שבאה בצורתה הסופית. אני קראתי לכם את הפסוק, היום אקמלתי לכם דינכם, היום אני השלמתי לכם את דתכם. זה בפסוקים האחרונים שירדו אל הנביא. ולכן האסלאם בא לעצב את האמונה באלוהים, את המצוות, את החיים, אורך החיים, צורת החיים, באופן שהתגבש בשליחות האחרונה של הנביא מוחמד. עכשיו, אני רוצה להגיד שהאמונה הזאת היא באה כדבר טוב ורחמים אל כל העולמים. אלוהים אומר בקוראן, ומה ארסלנאק אלא רחמת לעלמין. אלוהים שלח את הנביא מוחמד רחמים אל כל העולמים, ולכן המובן הזה של הדת הוא מובן של רחמים. עכשיו, בקשר למסגדים, ברור שהנביא מוחמד כשהוא גר ממכה למדינה הוא בנה את המסגד, ואני רוצה להגיד לך שהמסגד הראשון שנבנה על אדמות אחרי הבריאה הוא המסגד במכה, מסגד אל-חרם, מסגד שבמכה. המסגד השני שנבנה על האדמה 40 שנה אחרי שנבנה המסגד הראשון, הראשון נבנה על ידי מלאכים והמסגד השני נבנה על ידי מלאכים. איפה נבנה? אל-אקצא בירושלים. ולכן האמונה היא ש40 שנה אחרי שבנו המלאכים את המסגד הראשון, הם בנו את המסגד השני למען עבודת האלוהים, השם, בירושלים. אבל מוחמד הרג את כל מי שלא התאסלם. זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. אני לא רוצה להתווכח איתכם. אני אשמח לדבר על היחסים עם הדתות האחרות, על היחס של דת האסלאם ללא מאמינים, לאנשים. זה, אני אומר לך, הבעיה, אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה של האסלאם, שתי בעיות. אני מסיים. שתי בעיות של האסלאם. הבעיה הראשונה זה המזרחנים והדאעשים. מצד שני, המזרחנים, לא כל המזרחנים כמובן, יש במזרחנים אנשים נהדרים, אנשים שבאמת גילו את המזרח ואת ואת ההיסטוריה ואת התיאולוגיה של המזרח. אבל יש במזרחנים שלמדו את המזרח והכפישו את המזרח וצבעו אותו בצבעים אימפריאליסטים, קולוניאליסטים, צבעים של הפכו אותו לפרא אדם למזרח ולאמונות של המזרח התיכון, לפרא, לאנשים צמאי דם, אוכלי לבבות ואוכלי ושותי דם של אנשים. ובאמת הם יצרו את הסטריאוטיפים האלה הלא נכונים, המוטעים. אם אני אומר לכם, אחד הדברים האחרונים שאמר הנביא, תשמרו על כבודן של אנשים. זה משתלב עם מה שאתם יודעים על אסלאם? לא משתלב. אני הבאתי לכם, זה מה שאמר הנביא. לכן המזרחנים אשמים ברצח האופי שעשו לאסלאם ובכבשה. ומצד שני הדאעשים, שבדיוק מיישמים את מה שהמזרחנים חשבו. ולכן אמרו, מזרחים, ראיתם את האסלאם? הנה. ובאו דאעשים, נכון, הנה אנחנו מיישמים אותו הלכה למעשה. מה שאמרו מזרחנים אנחנו מיישמים הלכה למעשה, זה הדת של הרצח וההרג והכיעור האנושי בשפל רמתו. זה הבעיה הראשונה של האסלאם. זה הבעיה בכל דת. כן. סליחה. הבעיה השנייה של דת האסלאם היא שאנחנו נלחמים נגד עולם חזק, אנשים כמוני, אנשים שבאים עם מסר הדת כפי שהיא. אני אדם מוסלמי, אני מאמין, אני דתי, אבל אני רואה את החיים לפי מיטב הבנתי, באור הנכון, ואני מסתכל על החיים בעיניים שלי, ואני לא בורח מהחיים. ואני אומר, לאמת אמת,
ומשתדל לעשות את הדברים כפי שאני מבין אותם, כפי שהדת באה בהם, כפי שהקוראן אומר אותם, ובצורה הנכונה. ולכן, אבל אנשים כמוני לא מעניינים, כי המדיה מחפש סנסציה, כי העולם מחפש סנסציות, ואני אני משעמם מאוד. ולכן האנשים המתונים, האנשים הפרגמטיים, אנשים שמדברים את האמת של הדת, לא נשמעים, ונשמעים אנשים האחרים. טוב, אני אגיד שני דברים קצרים ואז אני אתחבר למה שאתה אמרת. שני הדברים הקצרים זה לגבי יעקב אבינו לא מת. כן, זאת אומרת, יש שיח על חיים לאחר המוות, ומה זה אומר? זאת אומרת, זה עובר או דרך ילדים או דרך קרקעות, זאת אומרת, הישארות הקרקע בתוך המשפחה, שזה חלק מהטראומה של בנות צלופחת, והעולם הבא. זאת אומרת, יש סוגים שונים של יכולת לא למות אחרי שאתה מתת, ולגבי איסור של רציחה זה פשוט אתיקה. אני לא הצלחתי כל כך לרדת לסוף השאלה כי זה פשיטה. אבל אני מציע שאת זה נעשה אחר כך, כי חשוב לי להתחבר לדברים שנאמרו פה. וזה קשור לשאלה של השפעות של יהדות ואסלאם. ההשפעות הן עמוקות ביותר, אבל לא במדרשים הללו. אני חושב שההשפעה הכי חריפה, המובהקת שאנחנו רואים בעיניים, זה כמובן כשאתה עוקב אחרי כתיבתו ומשנתו של הרמב"ם, שבעצם אני חושב שזה עקיבא ארן סימון אמר, שהאנשים שאני יכול להתפלל איתם אני לא יכול לדבר איתם, ואנשים שאני יכול לדבר איתם אני לא יכול להתפלל איתם. ואפשר לומר דברים דומים על הרמב"ם ועל הזיקות האינטלקטואליות והרוחניות שלו סביבו. זאת אומרת, החברים העמוקים, הפילוסופיים, שמהם הוא לומד ומהם הוא בונה את הרעיונות של מעשה מרכבה ומעשה בראשית ברוח אריסטוטלית ודתית, אלה דברים שהוא לומד מאלפרבי ומהעולם המוסלמי שבתוכו הוא חי. ומהעולם היהודי שבתוכו הוא חי, הוא בעיקר צריך להסתיר את הסודות, כפי שהוא כותב במורה נבוכים. עכשיו הדבר הזה השפיע השפעה עמוקה, זאת אומרת כמובן שאסלאם לא נחשבת לעבודה זרה, יש יכולת להתפלל בתוך מסגד, ואף אנחנו מכירים עדויות על כך שחכמים יהודים שולחים לחכמים מוסלמים. זאת אומרת, רק מה שעשית פה עכשיו על הפודיום, זאת אומרת, השיקולים ההלכתיים סביב סוגיית הפלות מאוד מאוד דומים בתוך העולם ההלכתי ובתוך העולם המוסלמי, והדברים קשורים זה לזה באופן הדוק. אתה גם אמרת שכולנו מוסלמים. ובאופן פרדוקסלי אני רוצה לומר שאפילו אפשר לומר שהרמב"ם אומר אותו דבר. וזה מופיע בפרק א' של הלכות עבודת כוכבים, שבו הרמב"ם מתאר את ההיסטוריה האנושית, והוא מתאר את האדם הראשון שידע את אלוהים. ואחר כך זה נשכח. ואז מגיע אברהם, עמודו של עולם. ובין 40 שנה, כי זה גיל בינה, בניגוד למדרשים שמדברים על שבגיל 3 אברהם לומד את בוראו. לא, אומר הרמב"ם, בגיל 40 אברהם מגלה בחזרה את אלוהים, בכוח השכל. והוא מקים אומה היודעת את השם. אלה אנשי בית אברהם. עכשיו מה זה אומה היודעת את השם? אומה היודעת את השם זה התפיסה המונותאיסטית, שאתה מה קראת לזה מוסלמים. הרמב"ם קורא לזה אומה היודעת את השם. הם מרוכזים ברעיון של ידיעת האלוהים. ואז זה מתגלגל, ובני ישראל מגיעים למצרים, והמלגות שהחזיקו אותם ביכולת לדבר רק על פילוסופיה נעלמו, והם צריכים לעבוד, ואז הם מתדרדרים מבחינה אינטלקטואלית ושוכחים את הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא על מנת להציל אותם, מביא את משה, רבן של כל הנביאים, ומכתירן במצוות. זה הרגע שבו העם היהודי במובן המצוותי, הלכתי, נוצר. תורת משה, זה לא תורת אברהם, זה תורת משה. אז במובן הזה הרמב"ם שכותב את הפרקים הללו, אני יכול לשמוע
שהחברים שלו מספרים לו שאברהם הוא מוסלמי, והוא כותב את הוורסיה היהודית על הסיפור המוסלמי הזה. הוא אומר בסדר, יודעים את השם, מונותאיזם שייך לכולם. אבל ישראל, זה עכשיו פה ההבדל. מה ההבדל בין מוחמד לבין משה? וזה נראה לי נושא אחר, זה כבר לא קשור למוות. והנושא האחר הוא שהדת המוסלמית היא אוניברסלית, והדת היהודית היא פרטיקולרית. וזה סיפור אחר, זה משנה את כל ההיסטוריה. קודם כל זה משנה את ההיסטוריה כי הפרטיקולריזם היהודי מעצבן. כי הפרטיקולריזם היהודי מעצבן. הרבה אנשים זה מעצבן. ודבר שני, זה תפיסה אחרת של הפוליטיקה. בין תפיסה אוניברסלית שרוצה לכבוש את העולם, לבין תפיסה פרטיקולרית שלא רוצה לכבוש את העולם. לא רק זה שהיא לא רוצה לכבוש את העולם, יש לה בעיה אם יותר מדי אוהבים אותה ורוצים להיכנס פנימה. זאת אומרת, יש כאן מתח. ואלה שתי תפיסות עולם, והיינו יכולים עכשיו להתחיל ערב שלם שעוסק בשאלה של פרטיקולריזם ואוניברסליזם, כי זה באמת פער. זהו, תודה רבה. תודה רבה לדוקטור זחאלקה אלקדי, דוקטור זחאלקה, פרופסור אבינועם רוזנק. תם ולא נשלם. נברך את כולכם, שבוע טוב, ותודה רבה, להתראות בשבוע הבא. מישהו שכח, מישהו כנראה בשם יצחק שוהם, שכח פלאפון?